אני יודעת שאני אומרת לך את זה בפעם המיליון, אבל מה זה תודה? קצת מה זה חבר? שטויות, נו, להכיר את הצעצוע של סיפור זה חובה אנושית. לא, זה לא שטויות. אני הכי חייבת לך. ארוחת בוקר למיטה במשך שבוע? בשביל מה? זה סתם יעשה פעורים ויבין למעלים. נו, אני גם אנקי אחרי זה. סבי, נו. רוצה משחק? דמקה? סתם, נו, אני לא יודעת שחמט. אבל תראה, אני מודה שאני לא יודעת. איך אני מתפתחת בזכותך מתתיהו? בוא, אני אלמד אותך. לא, אין לי כוח. מה, אמרת שאת חייבת לי? נו, עזוב אותך. טוב, אז אני לא מבינים מה שמעתי עכשיו שקרה באולם. מה, מה קרה? אל תדאגי, אחשך בסדר. אבל היה משחק ממש צמוד. בשנייה האחרונה אנשים ניצחו, דניאל קולע יצא לניצחון. בשביל זה את מפריעה לי לשחק? טוב, תקשיב שנייה, זה לא הסיפור. בקיצור, אז דניאל קולע את הסל, כן? אתם מקשיבים? נו, מה קרה לו? שיגעת אותנו. אז כולם רצים לחבק אותו. ופתאום... דוקטור אין מתבקשת לקבל. הוא יהיה בסדר, ג'ודי. אני מכיר את הרופא שלו מצוין, הוא בידיים הכי טוב שיש. מה שאני לא מצליחה להבין, זה איך ילד בריא וחזק בשנייה אחת מתמוטט ככה. יכול להיות שלא סיפרתם לי משהו? תגידי לי, את השתגעת? מה שחשוב עכשיו זה שנעבור את הניתוח הזה בשלום. תסתכלי עליי רגע. את רוצה אולי שאני אביא לך משהו מהקפיטריה? אין, אני הרגשתי שמשהו עובר עליו. אני ידעתי. זה קשור למה שכמעט דיברנו עליו אתמול? במקום להתעקש על מה שראיתי, אני פשוט ויתרתי לו. תראי מה קרה. מספיק, אחותי, אל תיכנסי לסרטים האלה. את החברה הכי מצטיינת שיש. לא ממש. הנה הרופא של דניאל, בואי. נו, מה שלמה? הוא יצא מהניתוח, הוא בהתאוששות. הוא עדיין בלי הכרה, אבל אין סיבה לדאוג. הוא יהיה בסדר אבל? הוא כבר בסדר. תגיד לי, מולי, דוקטור שוורץ, מה מצב הרגל שלו? עדיין מוקדם לדעת. תלוי בנזק שהרסיס שהוצאנו ממנה עשה. על מה אתה מדבר? אנחנו הוצאנו לו רסיס של כדור אקדח מהקרסול. לפי רמת הזיהום, הרסיס הזה היה שם כבר כמה ימים טובים. אתה ידעת מזה? לא. רסיס? אתה בטוח? אולי זה סתם מסמר או משהו כזה? שלוש מלחמות עברתי, אני יודע לזהות רסיס של כדור אקדח. מה שאותי מעניין זה איך הילד הזה שרד משחק כדורסל שלם עם הרסיס בקרסול. שרד וגם ניצח אותו. בכל מקרה, צריך לדווח על זה למשטרה. תודה רבה, מולי. בבקשה. אוקיי, עכשיו הבנתי למה לא רצית לספר לי כלום. די, סופי, לא עכשיו. נראה לי שאנחנו צריכים לדבר. יש עוד משהו שלא סיפרת לי, איזה פרט קטן שיכול לסבך את הכל עוד יותר? רק עכשיו לא מספיק מסובך. לא מאמינה שאתה חושב שאני עדיין משקרת, אבא. כי ככה זה שפוגעים באמון שלך פעם אחת. את מבינה שיכולת לחסוך מהחברים שלך את בדיקת הפוליגרף המיותרת הזאת? די, נו, גם ככה קשה לי. תגידי לי, את לא מבינה כמה שזה חמור שאקדח הסתובב בשטח החממה? ועוד אקדח שכל משטרת ישראל מחפשת אחריו. עכשיו השם הטוב שלנו מקושר לסיפור הזה. הבנתי. אז אתה דואג לשם הטוב שלך. ברור. תגידי לי, את עוד לא מבינה שמה שעשית יכול לסבך אותך בתור שותפה? לפשע? שותפה לפשע. אחלה. ממש תודה, אבא, שאתה נמצא לצדי כשרה לי.